גייז, מה קורה? אז ראיתי שאהבתם את הסרטון שעשיתי, הבסטי בקשי האחרון שעשיתי, שהוא היה על מחזור, אהבתם את הפינה בחדר, את האווירה, וחשבתי שהיום אני אעשה עוד סרטון כזה. האמת שזה על נושא שמאוד חשוב לי, מאוד קרוב לליבי, כי זה נושא שגם אני מתמודדת איתו עד היום. אני יכולה לספר לכם שאני עברתי תהליך של להחליף את כל החברים שלי, כמה פעמים בחיים שלי. בקיץ בין כיתה זין לכיתה ח' אנחנו עברנו דירה מעיירה קטנה יותר בקנדה לטורונטו. זה גיל מאוד קשה לעבור דירה ולהחליף את כל החברים ואת כל המעגל החברתי מחדש. כשסיימתי תיכון עברתי לאוניברסיטה לעיירה חדשה, עוד פעם הייתי צריכה ליצור חברויות חדשות. סוף האוניברסיטה עליתי לארץ, עוד פעם לייצר חברויות חדשות. נכנסתי לאיזשהו סדר יום רגיל שהייתי בצבא והייתי במשרד הביטחון, ואותם חברים ככה היו באותם תחומים, ובצבא אנשים באים והולכים, אבל בדרך כלל יש גם את האנשים שמלווים אותך ככה בלאורך כל הדרך. ואז החלטתי לעזוב את משרד הביטחון ונכנסתי עוד פעם לתחום חדש, והייתי צריכה עוד פעם לייצר חברויות חדשות. ואני יכולה להגיד לכם שלאורך הדרך אני נחוויתי מהרבה הרבה הרבה חברויות בדרך. כל החיים שלי, אני לא יודעת אם זה עניין של מזל או שאני פשוט לא בחרתי אותם נכון או אני לא יודעת מה, אני תמיד נתתי את כל כולי, את כל הלב שלי לחברות שבסוף ניצלו אותי, יחזבו אותי. אני חייבת להגיד לכם את האמת, אני מצאתי את עצמי בשנים האחרונות, אפשר להגיד ככה בחמש שנים האחרונות, ממש מוותרת על חברויות ומוותרת על חברות ומוותרת על הדברים האלה, כי באמת בגלל שנחוויתי כל כך הרבה פעמים מאנשים שנקשרתי להם ופגעו בי. אז אני חושבת שמשהו מעניין קרה אצלי באופן אישי, שיש לי כביכול את היכולת באמת לייצר הרבה חברות, אבל אני בחרתי לא לעשות את זה במשך כמה שנים. כנראה שגם הייתי במקום אחר בחיים שלי, זה קורה להרבה נשים שאני מדברת איתם, שאני מבינה שזה ככה לא רק אצלי, שברגע שיש לך משפחה, תא משפחתי משלך וילדים משלך וקריירה וכאילו נורא עסוקה בעשייה שלך, את פחות משקיעה בחברויות, ואז פתאום את מרימה את הראש יום אחד ואת אומרת, היי, כאילו איפה כל החברות שלי? בעיניי המונח הזה באנגלית to make a friend, שאין אותו כל כך בעברית, אם היינו ממש מתרגמים אותו הוא היה מקבל קונוטציה אחרת לגמרי, אבל to make a friend זה ממש מונח טוב, כי באמת צריך את הפועל הזה, את ה-to make, את הלייצר, את העשייה. לייצר חברות חדשה זה לא פשוט נופל משמיים, צריך לעבוד בזה, צריך להשקיע בזה, כדי לשמר חברויות צריך לעבוד ולהשקיע עוד יותר לפי דעתי. אז רציתי לייצר היום את הסרטון הזה, כי אני בטוחה שיש הרבה אנשים שצופים בי שמתמודדים עם אותו עניין, שכאילו הם רוצים לייצר חברויות חדשות, אולי הם הגיעו לגיל מסוים שזה כבר פחות קל להם. כשאנחנו ילדים זה נורא קל, כי את חברה או את החבר של מי שאיתך בכיתה או מי שגר לידך או שמי שאיתך בחוג. אבל אנחנו מגיעים לשלב בחיים שלפעמים אנחנו לא רוצים להיות חברים של האנשים שאיתנו בעבודה, או אנחנו העבודה שלנו היא מהבית, ואז בעצם אין לנו את האינטראקציה היומיומית הזאת. ואם את צעירה יותר וצופה בי, אז יכול להיות שעם מזלך קיבלת כיתה או רחוב או שכונה של אנשים שאת קצת פחות אוהבת או פחות מסתדרת איתם, ולכן אולי מעניין אותך גם לייצר חברויות מעבר לבית ספר שלך, מעבר לכיתה שלך, מעבר לחוג שלך. מכרים זה טוב, מכרים זה נהדר, לפעמים אתם רק רוצים ככה ללכת לאיזשהו אירוע, אני הרבה פעמים הולכת להשקות מהתעשייה שלי, ואני מגיעה לשם ויש לי שם המון מכרים, בוא נגיד את האמת, לא כולם שם חברים שלי, זה לא אנשים שהייתי מרימה אליהם טלפון ככה במהלך היום, סתם לשמוע מה נשמע, מה חדש אצלם, אבל זה טוב שיש לנו גם מכרים, כי זה טוב שאנחנו מגיעים לאירועים חברתיים וזה נחמד לנו לשבת לדבר עם אנשים, או אם אנחנו צריכים טובה אפשר להרים טלפון ולבקש עזרה ממישהו, זה תמיד אחלה. אבל לכל אחד צריך שיהיה לו את כמה חברים הבאמת באמת טובים. הטיפ הראשון שלי זה להיות סביב אנשים, פיזית, ממש להיות, לצאת מהבית, להיות עם אנשים. כי אם אתם לא יוצאים מהבית, אם אתם כל ערב יושבים מול הטלוויזיה, מול היוטיוב, עובדים מהבית כל היום, איך תפגשו אנשים? זה פשוט פיזית לא יכול לקרות. תחשבו על כל הזדמנות שלכם מחוץ לבית כהזדמנות לייצר חברות חדשה. אם זה אפילו הלכתם לתור לרופא, או אם סתם הלכתם לסיבוב קניות בקניון לבד, או סידורים, או לא משנה מה,
בכל זמן שאתם בעצם מחוץ לבית ואתם באינטראקציה עם אנשים בעולם, יש את ההזדמנות ואת הסיכוי שאולי שם תמצאו את החבר או החברה החדשה שלכם. תמיד תדאגו שכשאתם מחוץ לבית, שאתם יוצאים מהבית, שאתם נקיים עם שיניים מצוחצחות, עם דאודורנט, מריחים טוב. לא יודעת מה איתכם, אבל אני אישית לא אוהבת להיות בסביבה של אנשים שיש להם ריח לא נעים או שמרגיש לי שהם לא נקיים, ובדרך כלל אני לא נמשכת להיות חברה של אנשים שלא נעים לי פשוט לשבת לידם. בהמשך ללצאת מהבית, אז כמו שאמרתי, כשאנחנו ילדים, אז אנחנו בעצם מייצרים את החברויות שלנו בכיתה או בחוגים, ואם אנחנו לא חלק מאיזשהו מסגרת, אז זה יכול להיות קצת יותר קשה. המקום הכי קל באמת לייצר חברות חדשה זה באיזשהו מסגרת, במיוחד אם זו מסגרת שקשורה למשהו שאתם אוהבים, ואז האנשים שגם שם מן הסתם אוהבים את אותם דברים כמוכם, ויהיה לכם איזשהו מחנה משותף. אז אם זה איזשהו מועדון גלישה, אם אתם אוהבות לגלוש, או אם זה חדר כושר, להצטרף לשיעורי ספורט, פילאטיס, יוגה, זה יכול להיות להתנדב בעמותה. טיפ הבא זה פשוט תיראו נעימים, תיראו נחמדים. עכשיו, אני מאוד סובלת מזה, כי הרבה פעמים שאני באירועים או בהשקות, אנשים אומרים לי כל הזמן שכאילו מהצד אני נראית לא נחמדה, שאי אפשר לגשת אליי, שכאילו אני נראית לא נעימה, או שכאילו אני סנובית, אומרים. אני לא יודעת למה אומרים את זה עליי, כי כאילו, באמת, אני חושבת שאני הכי לא, ויכול להיות שזה דווקא הדרך של הפנים שלי, או ההבעה שלי, כשאני מובכת, שאני נמצאת בסיטואציה שכאילו אני דווקא לא מכירה אף אחד, ולא מוצאת את עצמי, זה קורה לי הרבה פעמים, שאני בסיטואציה שאני פשוט, אם אני לא מכירה אף אחד, או שאני אני מי לדבר, אז כאילו אני קצת נעלמת עם עצמי, אולי משחקת עם הטלפון או דברים כאלה, ואז זה נראה כאילו אני לא מעוניינת לדבר, כאילו אני סנובית, כאילו לא בא לי להיות שם, וזה לא נכון. אז זה משהו שגם אני צריכה קצת לעבוד עליו, אבל קחו את זה לתשומת לבכם, איך שאתם נראים, גם אם זה אומר שאתם עומדים בצד עם כזה חיוך קל, או ש look happy, כאילו תראו שמחים, אל תראו כאילו לא בא לכם להיות שם, כי שוב, אף אחד לא ייגש אליכם וינסה להיות חבר שלכם אם לא בא לכם להיות שם, ואתם נראים ממורמרים וסנובים וקיצור הבנתם. ואם אתם רוצים דווקא ליזום איזושהי שיחה, אז זה יכול להיות לפעמים גם קצת כזה מלחיץ ליזום שיחה עם מישהו שאתם לא מכירים, כי כאילו אתם רוצים נורא לנסות ליזום, אבל אתם לא יודעים על מה לדבר. אז יש כמה דברים בסיסיים שתמיד עובדים, לתת מחמאה למישהו תמיד עובד, אנשים מאוד אוהבים לקבל מחמאות, אל תעשו את זה במקום מתחנף, אבל אם יש נגיד באמת האישה מחזיקה תיק שאתם אוהבים, אז אתם יכולים ככה להגיד וואי זה תיק מהמם, מתה על הצבע של התיק שלך או משהו כזה, דבר הכי קטן כזה יכול ככה לפתוח את הדלת לאיזושהי שיחה, כי אז אולי יכולה לחזור עלייך אם היא מעוניינת לדבר, אז להגיד וואי תודה קניתי אותה לפני שבוע במבצע, ואז את יכולה להגיד וואלה אני מתה על החנות הזו, ואז משם בעצם מתחילה השיחה. לצערי אנחנו חייבים לעשות את ה-small talk הזה, אנחנו אפילו אם זה רק לזרוק משפט על המזג אוויר או על איזה יום יפה היום, זה יכול להיות אפילו הדבר הכי קטן או רנדומלי, או נגיד אם את שומעת, או נגיד שאת רואה שמישהי מחזיקה משהו ביד, נגיד סתם אם את רואה שמישהו מחזיק ספר ביד, שזה ספר שאתה אוהב לקרוא, אז אתה יכול ככה להגיד לו איזה משפט על הספר, שגם אתה נהנית מאוד מהספר או משהו כזה. אני יכולה להגיד לכם שאחד החברות הכי טובות שלי ביסודי, אנחנו התחברנו בגלל מוזיקה שאהבנו, הייתה להקה משותפת שמאוד אהבנו. אני יודעת שיש הרבה צופות שלי שהתחברו, עצם זה שהן פשוט צופות שלי, וככה הן נהיו חברות, הן אומרות אחת לשנייה, כאילו, וואי, ראיתי שאת רואה את אשלי ביוטיוב, וואי, גם אני, ואני פשוט שומעתי על כל כך הרבה מקרים, שזה מדהים, אז תנסו את זה, תנסו לעשות את ה-small talk, וגם אם מישהו לא מעוניין לדבר איתכם, אל תחוו את זה כמשהו אישי, זה לא משהו אישי נגדכם, פשוט הבן אדם כרגע כנראה לא מעוניין לדבר, אל תקחו את זה קשה, ושזה לא יגרום לכם, לא ימנע ממכם מלנסות את זה שוב. אם יש משהו שאני קצת מתקשה איתו, ולפעמים זה גם גורם לי לראות כאילו לא אכפת לי, או כאילו לא בא לי להיות חברה של מישהו, זה שאני מאוד מאוד שוכחת שמות של אנשים. ואנשים יכולים מאוד להעלב מזה, כשהם נורא זוכרים אותך, ואז פתאום את לא זוכרת אותך. אז מה שאני עושה לעצמי כדי לנסות להתגבר על זה, מצאתי איזושהי טקטיקה שלפני שאני מסיימת שיחה בפעם הראשונה עם מישהו,
אז אני שוב מציגה את עצמי, אני אומרת להם, איי, היה מאוד נעים לדבר איתך, שמחתי לפגוש אותך שוב, קוראים לי אשלי, ואני מקווה שאני אפגש שוב. בדרך כלל הבן אדם שעומד מולכם יגיד לכם שוב את השם שלהם גם. כשאני באה להציג את עצמי שוב בסוף, אז, והוא מציג שוב את עוצמו בחזרה עליי, אז הרגע שאני כאילו שומרת אצלי בראש את השם. כי אחרי שיחה שלמה עם בן אדם, אז את כבר באמת יכולה לדעת אם את רוצה להמשיך לשמור על קשר עם בן אדם, או שלא, הייתה שיחה נחמדה ויאללה ביי. ואז אחרי השיחה הזו אני בעצם מחליטה בעצמי כאילו לזכור את השם של הבן אדם. וטריק קטן שאני מנסה שמאוד עוזר לי לזכור שמות של אנשים, זה אם הם אומרים לי את השם, נגיד, לא יודעת, אני הכי גרועה בעולם, שפתאום אני צריכה לשלוף שם, אין לי שמות. נגיד היא אומרת אסתר לצורך העניין, אז אני ישר חושבת מי אני מכירה עם השם הזה אסתר. ואז אני עושה כאילו את החיבור המנטלי הזה, ואז כל פעם שאני צריכה להיזכר באיך קוראים לבן אדם, אני כזה, נכון, היא כמו האסתר האי שאני מכירה. אז תנסו את זה, אולי זה יעבוד, ואחר כך בפעם הבאה שתראו את הבן אדם, ואתם באים, נגיד, לצורך העניין לאסתר, ואתם רואים אותה באירוע הבא, ואתם אומרים לה, היי אסתר, מה שלומך? זה משהו קטן שגורם לבן אדם ממש להרגיש כאילו, וואי, ממש זכה את השם שלי, אני חשובה לה, זה נותן כזה הרגשה טובה. אתם חייבים לא לפחד לבקש דברים מאנשים. אם דיברתם עם מישהי, זה קצת כמו דייטינג לצורך העניין, כאילו אם נגיד דיברתם עם מישהי או הייתם באיזושהי סיטואציה שחברתם למישהי והיא נראית לך כאילו אחלה חברה ובא לך כאילו לנסות לפתח את הקשר הזה, אז תבקשי ממנה לבוא איתך לארוחת צהריים, ארוחת בוקר, לאיזושהי הופעה, לסרט, תגידי לה, יואו, אולי דיברתם על איזה סרט שנורא אהבתם, אז את יכולה להגיד לה, וואי, יש סרט חדש עכשיו בקולנוע וזה, ואני מתה למצוא מישהו שכאילו ירצה לבוא איתי לסרט, רוצה לבוא. אם לא תבקשו, אתם לא יכולים לדעת, אולי היא מאוד רוצה לבוא איתך, אולי היא מאוד מעוניינת בחברות והיא קצת יותר ביישנית והיא לא זאת שתיזום את זה. אז אל תפחדי, מקסימום היא תגיד לך כן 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 ואז היא לא תענה לך לטלפון, או שמקסימום היא תגיד לך וואי תודה אבל האמת שאני קצת עסוקה היום או לא יודעת מה, לא קרה כלום. שוב, אל תפחדו מהאכזבה הזו של אם הבן אדם אומר לכם לא או לא מעוניין כמו שאתם מעוניינים. טיפ הבא זה רלוונטי לכולם, אבל ספציפית כאן אני מדברת על הקהל הצעיר יותר שעוקב אחריי, ונגיד יצא לך לעבור דירה, או את עוברת לעיר חדשה, או בית ספר חדש, אל תפחדי להגיד שאת החדשה. אני חושבת שיש קטע כזה שאנשים נורא כאילו קצת ביישנים, נגיד הושיבו אותך בבית ספר החדש ליד מישהי, אין לך מושג מי היא, זה נראה כאילו הכי לא בא לה לשבת ליד the new girl, הילדה החדשה, אבל אם את פשוט תסתובבי עליה ותגידי לה, היי נעים מאוד, אני אשלי, אני חדשה, בדיוק עברנו לשכונה הזו ומה זה קשה לי עם זה כי אני מתגעגעת לכל החברות שלי מהבית, תאמיני לי, לא רק שהיא תבין אותך, היא בטוח גם תאמץ אותך, היא תגיד כזה, יואו איזה חמודה, בואי, אני לא נעים לך, את מפחדת, זה היום הראשון שלך, בואי, אני אפגיש אותך לחברות שלי, בואי תשבי איתנו. אני חושבת ש90% מהאנשים הם כאלה. בסה אם נפלתם ליד מישהי שתגיד לכם, בסה להיות חדשה, ואז תמשיך, כאילו, אבל אני לא חושבת שזה הרוב, אני באמת חושבת שרוב האנשים הם טובים, הם רוצים להיות חברים, הם רוצים להיות אנשים טובים, ואם את באה ואומרת, כאילו, אפשר לשבת כאן, אני פשוט חדשה ואני, אין לי איפה לשבת, 90% מהזמן אנשים יגידו, וואי, את חדשה, בטח, בואי, תספרי לי, מאיפה את, מה הביא אותך לכאן? אז אל תתביישו להגיד את זה. הדבר הבא שאולי גם יכול להראות איזשהו סימן למישהו שאת מעוניינת לפרגן, להיות חברה, להיות בקשר, זה תתחילו לעקוב אחריהם ברשתות החברתיות, אם זה לצורך העניין אינסטגרם, תשאלי אותה בסוף השיחה מה האינסטגרם שלך, תעקבי אחריה, וכשתעשי לה לייקים באינסטגרם והיא תראה את זה, אז זה מזכיר לה שאת שם, שאת קיימת, זה מזכיר לה מי את, אולי תתחיל לעקוב גם אחרייך, ואז ככה תהיו מעודכנות בחיים אחת של השנייה, ובפעם הבאה שתפגשו, יהיה לכם על מה לדבר, כי תוכלי להגיד לה, ראיתי באינסטגרם שהיית בלונדון לצורך העניין. אז זה משהו מאוד נחמד, אני חושבת שרשתות חברתיות, הן לא מחליפות את ליצור את הקשר הראשוני, אבל הן כן מאוד יכולות לחזק
חברויות, במיוחד בעידן של היום. והטיפ האחרון זה אם כבר באמת יצרנו את הקשר הזה ויש לנו חברה חדשה, הדבר הכי קשה לפי דעתי זה לשמור על החברויות האלה. סך הכל מה שאנשים רוצים בחברות זה שתהיה להם חברה טובה או חבר טוב. מישהו שיקשיב, מישהו שיהיה נאמן, מישהו שיהיה שותף סוד, ובעיקר מישהו שיהיה שם בשבילו, שיגבה אותו ברגעים שצריך אותו. אני הגעתי לתקופה בחיים שלי שיש לי 3 ילדים קטנים וקריירה וזוגיות ובית והרבה דברים על הראש, והחברות הרווקות שלי מבינות שאני לא יכולה לצאת כל ערב למסיבות עד הבוקר, אין מה לעשות, דברים השתנו בחיים שלי, ואני חושבת ש דווקא החברות האלה שהן לא שופטות אותי, שהן מבינות אותי, שאנחנו יכולות אפילו בקשר טלפוני לדבר פעם בשבוע ולשתף אחת את השנייה בהכל, הם החברות שהצלחתי לשמור איתם על קשר למשך שנים. מקווה מאוד שהסרטון הזה עזר לכם, ואל תשכחו שלייצר חברות אמיתית משמעותית זה לא משהו שקורה ביום. אז אל תפעילו על עצמכם יותר מדי לחץ, זה פשוט יקרה, תנו לזה זמן וזה יקרה, והכי חשוב תהיו עם ראש פתוח, אל תשפטו אנשים לפי איך שהם לבושים או מה המוזיקה שהם אוהבים, כי מה שחשוב בסוף זה התוכן שמבפנים ולא המראה שמבחוץ. אוהבת את כולכם, שיהיה לכולם המשך יום נפלא, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. Love you guys. Bye.